בדרך, גם תפילה אין לי. בדעת, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. הקולות רק האלה לא היו נחוצים. זה נכון שאתה מגלח שרות ברגליים? לא. אתה יודע בזה, יא הומו. הנה, הוא מרכב, כבר שמור. אני שמעתי גם. עכשיו אתה מכחיש? לא. הכל צולם, מוקלט וישודר. כל הכבוד. ז'ני הומו. עזוב, תל משפט לא הגיוני. עכשיו הוא הסכה בלייט? עזוב, הוא הסכה אותו. ז'ניה, אז למה לך שרות בידיים וברגליים? כי רפי הומו. זה פרידי, נכון? הכל בגלל ההתחממות הגלובלית. אחי, נו, למה לך שרות בידיים וברגליים? אמא שלו גירחה לו בטעות. למה לך שרות בידיים וברגליים? שמת את זה? זה חשוב בהם. כולם יודעים כמו שאתה מגלח. פיני, לא, אני לא. כן? איפה? גם לך יש שרות, מה אתה? גם תראה אתה בן מגלח. זונה! גם אתה מגלח. אתה מגלח. זה בא לגלח, מה? מה? בן זונה! אתה מגלח בין הגבות! מה, אחי? שי, מה, מי מגלח? כל שבוע לא גילחתי! מה עכשיו? שתוק יומו. מה עכשיו? שתוק יומו. שעת הגילוח. אל תעשה אילן. נחכה שאני מנסה. אני חושב שאני הולך. ביי. ביי. אנחנו חייבים החגדה אילן אתה מצולם קצת. לא נורא. שי, מה יש לך להגיד למצלמה? ואני מגלח. תזיר כזה להסתובב, אני אעשה אותך שחור ואז אני אעבד לך את הכל כזה. וואו, כן, אני מגלח רגליים. כן, הוא דקר אותי ואני מגלח את הרגליים. זה היה נחוץ? אם נרגילה זה עושה טוב. נכון? גם זה אותו דבר כמו הליום.